וואי, לא ישמעו אותך, אבל עשית את זה נפלא. <laughs> שלום לכולם, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגש הזה, שיהיה לכם ולכולנו כמה שיותר טוב, ורצוי גם שיהיה כמה שיותר מהר. ואם יום ההולדת שלכם היום, אז יום הולדת שמח, כי בגיל שלכם עדיין חוגגים. אני חגגתי 41 ביום שישי. תודה רבה, וזה היה... וזה היה, וזה היה אירוע מחיים, מה שנקרא. אבל הכל בסדר, הכל טוב. אנחנו בניתוח דוחות פיננסיים, כידוע לכם, על פניו בהרצאה 4, הזמן טס, הרצאה 4 בסמסטר הנוכחי, על שלל שיגיונותיו, מתחיל להתקרב לאמצע הסמסטר, ואנחנו מרגישים שעוד לא התחלנו. הנקודה היא שבאמת המפגשים הראשונים היותר מפגשי גישוש ואוריינטציה, ואז במפגש השלישי התחלנו לדבר על ניתוח פיננסי קטן פר סה. הצגנו מושג שנקרא יחסי נזילות. ומה אמרו לנו יחסי הנזילות הללו באופן עקרוני? אית מה השואל או הצופה? יחסי נזילות דנים ביצירת אינדיקטורים או היעדרם לחשש הטבעי. האם החברה צפויה להמשיך ולפעול בשנה הקרובה אגב פירעון התחייבויותיה השוטפות, אלה שצפויות להיפרע בשנה הקרובה, ללא בעיות מיוחדות? האם יש לה מספיק נכסים שוטפים כדי לפרוע את ההתחייבויות השוטפות? האם גם בניקוי המלאי יש לה מספיק כדי לפרוע את ההתחייבויות במקרה של קשיים בו, וכן הלאה. ולדעתי אפילו הצגנו איזושהי דוגמאונת מעשית קטנה מדוחות כספיים אמיתיים. עם הדבר הזה אנחנו נמשיך קדימה, והיום אנחנו נדבר לאו דווקא על נזילות, שבגדול מדברת על כושר פירעון קצר טווח, אלא נמשיך טיפונת קדימה לגבי כושר פירעון ארוך טווח, ואולי, אם תרצו, סיכונים פיננסיים. זה היה הכיוון שלנו, חבר'ה. אתה מסתכל מעבר לאף, אז אתה מסתכל ארוך יותר. אני אוהב לחשוב על זה מנקודת ראותו של סטודנט. אתה מסתכל על תקופת הבחינות הקרובה, ואולי על המשך התואר לאחר מכן. זהו. זה היה הכיוון הכללי שלנו, וכמובן, כיאה לשלב הזה, המעשי יותר של הקורס, אנחנו נתמוך את הגדרותינו היבשות בנתונים מעשיים של חברות, שנוריד, שנראה, וכל מיני שאלות אמריקאיות שקצת... מזכירות את ההיבט הבחינתי וכן הלאה, לאט לאט, יהיה מה לעשות, זהו. אז without further ado, אנחנו נכנסים כעת למערך השיעור למחברת הקורס היפה בתבל, איתנות פיננסית ומבנה הון. אני אחזור בקצרה על מה שאמרתי ואציג מילות מפתח בסיכום הנושא בצורה כתובה, אין then. נמשיך למיקוד ולתרגוליה. אז הנה אנחנו באים, הנה אתן באות, למה לפתור ביחד אפשר בזוגות. אוקיי, יופי, נגדיל, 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 הנה, ונסמן. אני לא אקרא את כל זה, כי זה יכול להיות קצת יבש, אבל אני כן אסמן את מילות המפתח שיעזרו לנו לקבל אוריינטציה לגבי איפה אנחנו נמצאים, אם הלכנו לאיבוד ואו אם אתם לא אוהבים. את מקצב הדיבור המונוטוני שלי במונולוג הפתיחה. So, it goes like that. במפגשים קודמים עסקנו בנזילות, וכשדיברנו על נזילות, דיברנו בעיקר על יחס שוטף ויחס מהיר. אלה היו שני היחסים בסמסטר הנוכחי, הורדנו טיפונת, היה יחס נוסף שהורדנו בשל צוק העיתים והמרכזיות, שתיה, יותר נכון, החשיבות הפחות מרכזית שלו. אחרי שבחנו את היחס השוטף והיחס המהיר, אליבא דה מפגש קודם, קיבלנו איזושהי יכולת לגבש מסקנה ראשונית לגבי היכולת לפרוע את ההתחייבויות השוטפות. באמצעות הנכסים השוטפים כמובן, אבל היכולת לפרוע את ההתחייבויות השוטפות. כמובן, שנזילות מדברת על כושר פירעון, חבר'ה, בטווח הקצר. ובהרבה מקרים, אתה לא רוצה להסתכל רק מעבר לפינה. חלק מהעניין הוא מידת החשיפה לסיכונים ארוכי טווח, ובין היתר, לפירעון ההתחייבויות לזמן קצת יותר ארוך. לכן, לא רק הנכסים השוטפים מול ההתחייבויות השוטפות מעניינות, אלא מה השיעור של החברה, שיעור הנכסים בחברה, הממומן בהתחייבויות, All in all, התחייבויות מכל הסוגים, לעומת השיעור האחוז החלק הממומן במקורות מימון הוניים ואומר הון עצמי. Mm. הבנתי, שי. אז אם אתה רוצה, יעני, לסכם לי את זה במשפט כדי שאני אהיה איתך בפוקוס, נזילות, פירעון טווח קצר, אתה בודה גם פירעון טווח ארוך, ברעון טווח ארוך, זה כל ההתחייבויות, גם קצרות מועד, גם ארוכות מועד, או לנעול התחייבויות, אל מול ההון העצמי, ומה זה אומר. אוקיי, אוקיי. יש כאן טענה שלדעתי יחסית טריוויאלית. וכשאני אומר טריוויאלית, אני אומר, בואו, זה, זה נשמע לי הגיוני גם בלי להיות גאון הדור. ככל שאתה או את מממנים חלק גדול יותר מנכסיכם, וזה נכון גם במישור הפרטי וגם במישור העסקי. בשיעור גבוה יותר של התחייבויות, אז הסיכון הפיננסי, חבר'ה, הולך להיות, מה לעשות, יותר גבוה. זה הגיוני? יותר התחייבויות, יותר סיכונים. <אז> כן, יותר התחייבויות, יותר סיכונים. יותר פשוט מזה נשתגע. עכשיו... עכשיו, תכף נראה איך אני בודק את זה, את צודקת, אבל כל האינטרודקשן הזה אומר, נזילות מסתכלת על יכולת לפרוע שוטף, אני גם רוצה לדעת מה כושר הפירעון ארוך הטווח, הוא מסתכל על כל ההתחייבויות מול רכיב המימון האלטרנטיבי שהוא הון עצמי. עכשיו, אני אומר יותר סיכונים, אבל זה יותר, אם אני רוצה לדייק, זה יותר סיכון פיננסי, כי כמובן שלא משנה כמה התחייבויות יש לך, תמיד ישנם סיכונים נוספים, שנובעים מהשוק, מהמתחרים, מרגולציה וכולי. אז בואו אולי נרשום גם את זה. שימו לב, סיכון הנובע מהתחייבויות, הוא לא הסיכון היחיד של החברה. הרי קיימים גם סיכונים הנובעים מתחרות עסקית, רגולציה או חקיקה שיכולה לעודד את החברה או להוריד אותה כלפי מטה וגורמים נוספים. יחד עם זאת, כשאנחנו דנים בסיכון ובהתחייבויות ביחס להון בהקשר הזה, אנחנו נדון בסיכון פיננסי. שוב, סיכון שמה המשמעות שלו? הוא נובע מהתחייבויות בעיקרו. זה הרעיון. בינתיים כן, בינתיים אנחנו מביטים על נזילות ככושר פירעון לטווח קצר ועל סיכון פיננסי שמסתכל על כלל ההתחייבויות ביחס להון. עכשיו, כמובן, בעוד שהמשפט הבסיסי שאני סימנתי בצהוב הוא יחסית סבבה, עדיין לדעתי הוא לא מוגדר מספיק אופרציונלית. כלומר, מה זה סיכון? באיזה מונחים אתה מדבר? אתה מודד סיכון באחוזים? מה, מה הקטע פה? ואז אני אומר, כשאני הולך לחשב עוד מעט את מדדי הסיכון שלנו, וכן, מדדי הסיכון כן יישענו על הרציונל, שיותר התחייבויות זה יותר מסוכן, אז אני לא מדבר על זה שחברה שיש לה סיכון גבוה היא חברה הפסדית או חברה שסביר להניח שתקרוס וכאלה. אני רק אומר, אם אני עושה מיפוי של התרחישים, אם אני בודק מה יכול לקרות, אם יהיה איזשהו זעזוע פיננסי, אם יהיה משבר בשוק, אם פתאום לקוחות לא רוצים את המוצרים שלי, אם עוברת חקיקה שדופקת אותי, כמו שקורה עכשיו לאפל. אתם מכירים את הסיפור עם אפל? אפל היה לה אה, רק את החיבור המעצבן הזה של ה-Lightning, זה נקרא. עכשיו, מאייפון 15, היא חייבת USB Type-C. מה הבעיה? שהיא זכתה לקבל תמלוגים על יצרנים, אנקר וכו'. שייצרו את הכבלים שלה, עכשיו מנוע ההכנסה הזה נפל בגלל רגולציה. לא רק זה, זה כסף קטן. אפל מאפשרת התקנה בטלפונים הסלולריים רק דרך האפסטור, והיא גוזרת עמלה מאוד שמנה מהמפתחים. עכשיו יצא לגיסליישן ב-EU באירופה, שאומרת, ועוד מעט היא כבר תיכנס לתוקף, לא זוכר בדיוק את התאריך, שאין דבר כזה. אפל חייבת להתיר גם טעינה של אפליקציות, התקנה של יישומים, דרך חנויות אפליקציות אלטרנטיביות וגם ישירות מהאינטרנט. זה נקרא סיידלואודינג. תחשבו על הפגיעה הפוטנציאלית בהכנסות בהקשר הזה. זאת אומרת, כל חברה, ולא משנה עד כמה היא דומיננטית בענף שלה, כל מנכ״ל אחראי תמיד יודע, מה שטוב היום, לא בטוח יהיה טוב מחר, ודברים משתנים כל הזמן. ומהסיבה הזו, כשאנחנו בוחנים סיכון, אנחנו לא אומרים, וואי, המצב על הפנים וכולי. זה סוג של אינדיקטור שאומר, אם הסיכון הפיננסי גבוה יחסית, אם ההתחייבויות בחברה גבוהות יחסית. וכשאני אומר גבוהות יחסית, זה בעיקר לחבר... ביחס לחברות אחרות בענף, ככל ש... רלוונטי לדון בהן, אז אני אומר, אה, ah, וואלה, אז אם, או בהתרחש, תרחישים עסקיים שליליים, לחברה תהיה פחות מסוגלות לעמוד בהם בקלות, כי יש לה המון התחייבויות שהיא חייבת לשלם בעדן, וזה יוצר סיכון יותר משמעותי, בסדר? הסיכון לא אומר שהמצב פקקט, הוא אומר שאם המצב יוחמר לרעה, החברה הממונפת יותר, או עם יותר התחייבויות בצורה פשוטה, תינזק יותר. זה הכיוון. אוקיי, עכשיו זה רק לגבי מונולוג הפתיחה עם סוג של סימונים עיקריים של מילות מפתח. כמובן, השאלה הבסיסית היא שייקה ומה תכלס. מה חלקי מה? מה אני מחשבת? מה אני רואה? וזה כמובן יגיע. כי מה שאנחנו הולכים לעשות יחד איתכם, זה לבצע חישובים, כמו ביחסי נזילות, חישובים פשוטים, חישובים פרופורציונליים, יחסים, משהו חלקי משהו, שמתבססים בעיקר על ההתחייבויות ועל ההון העצמי. דרך זה אנחנו נבדוק איך חברה ממומנת בעיקרה, האם בעיקר בהתחייבויות, האם בעיקר בהון, וכך אני אקבל את האינדיקציה לגבי הסיכון הפיננסי. <אז> בבקשה. <אז> חברות... <מח> מה זה אומר חברה לא רוצה להראות רווחיות? אני רק רוצה לוודא את הכוונה שלך. <מח> חברה ציבורית, חברה ציבורית שניירות הערך שלה רשומים למסחר בבורסה כלשהי, חייבת להציג את הדוחות הכספיים, לרבות רווח והפסד. חברה פרטית לא חייבת להציג כלום, כמובן רק לבעלי המניות שלה. יש מקרים חריגים. פעם היה, ואני לא זוכר את זה בצורה מדויקת, אבל היה איזה מקרה, נדמה לי עם תנובה, בתקופת מחאת הקוטג' או איזשהו משהו אחר, אני זוכר את זה מאוד במעומעם, כי זה היה מזמן, שחברה פרטית החליטה לחשוף דוחות כספיים שלה, רק כי הייתה מחאה ציבורית מאוד רחבה, איזשהו קונסנזוס, שהחברה נוקטת במדיניות המחרה חזירית. ואז החברה אמרה, טוב, כדי לצאת מזה, בואו תראו שאנחנו לא חזירים כמו שאתם חושבים, אבל באופן כללי, ברור שלא. אם אלה אחריות ציבורית, למה שאני אגלה? אגב, אני, כלומר, למשקיעים שלי, אתה לא יודעת כמה אני מרוויח לצורך העניין, אני תמיד אומר לך, אלף דולר לשעה, אבל אני לא חייב, בסדר? אני אומר לך שכל חודש אני קונה בוגטי בצבע אחר, אבל אני לא חייב להגיד לך את זה, נכון? Uh, אני אומר לך שצי המטוסים הפרטיים שלי יכול לשרת את צה"ל שנים קדימה, אבל אני לא חייב להגיד לך את זה, כי אין לי אחריות, את לא משקיעה בי. אם היית משקיעה בי, אז אולי כן. אוקיי. Okay. Uh, כמובן, שכשאני מדבר על סיכונים פיננסיים ארוכי טווח, או כוללים, מה סיכון פיננסי? סיכון פיננסי הנובע מהתחייבויות. הוא בעצם סיכון שהוא בר ניהול. נכון, בר ניהול נשמע כאילו בר רפאלי החליטה זה לפתוח חברה, אבל בר ניהול, זה אומר שאם אני עוסק בנזילות, יהיה לי מאוד קשה, או לפחות יותר מורכב, להצדיק נזילות מפוקפקת. למשל, יחס שוטף של 0-2. למה? כי אני מצפה מחברה שהיא אחראית, שיהיה בה מספיק נכסים שוטפים כדי לפרוע את ההתחייבויות השוטפות בקירוב. אני צודק? אם יש לך התחייבות שאו-טו-טו אתה צריך לפרוע, אחי. ניהול אחראי, אתה לא תרצה שיהיה לך מספיק נכסים שוטפים? יופי. לעומת זאת, בהתחייבויות ארוכות טווח ובדיון בסך ההתחייבויות, זה לא לגמרי מדויק. כי בואו נחשוב על זה שיש לי משכנתה לשלושים שנה קדימה. יש לי הרבה מאוד זמן. להיערך לפירעון, נכון? גם אם היקף ההתחייבויות ארוך יחסית, אבל הניהול נכון, הרווחים איכותיים, הפרויקטים טובים, מאוד יכול להיות שנגיד, וואלה, זה לא שיש פה באמת סיכון מטורף, זה פשוט טבע הפעילות בענף. בנדל"ן אתה לא יכול באמת לייצר תשואה משמעותית בלי נטילת משכנתאות והתחייבויות. זאת אומרת, בשונה מיחס שוטף, שבו בגדול אמרנו, רגע, האם אני קרוב לאחת, רחוק מאחת, היה לי ערך ייחוס. אובייקטיבי, כאן כשמדברים על מינוף פיננסי, כשמדברים על התחייבויות ארוכות טווח וניהולן לאורך זמן, זה תמיד יהיה הרבה יותר עדין. זה תמיד מושפע, ההערכה היחסית או השיפוט, מבחינת חברות אחרות, מבחינת מה שמקובל בהנה וכן הלאה. אבל זה הכיוון הכללי. זאת אומרת שברמה פרקטית, בשונה מהיחס השוטה והמהיר, חשוב מאוד לבחון את האיתנות הפיננסית ובהתאם את הסיכון הפיננסי, שזו תמונת ראי, על בסיס השוואה למתחרים או לחברות מתחרות, וגם השוואה על פני זמן. אבל בעיקר השוואה למתחרים פה זה קריטי כדי להבין האם ועד כמה אני נועז יותר או פחות ביחס למקובל בתחום העיסוק שלי בהיבט החשיפה להתחייבויות. טוב, שייקה, חברת מספיק על הבוקר, הגיע הזמן שתיתן לנו בראש. It's all in your head, אנחנו רוצים או רוצות תרגיל. הופה, רגע לפני התרגיל. הגדרה, יש לנו שני יחסי איתנות בסיסיים שנציג. שהם מאוד דומים זה לזה במהות. יחס אחד הוא ההתחייבויות שהן מחולקות בעון העצמי. D חלקי E רציו, זה השם שלו, יש כאלו שקוראים לו מנוע פיננסי, קצת שנוי במחלוקת, אז אני קורא לו התחייבויות ביחס לעון העצמי, D חלקי E. נער, אני בא ביחד איתכם וכותב כאן יחס שני, הון עצמי ביחס לנכסים. הון עמי זה טוב, הון עצמי, אי זה מלשון אקוויטי ביחס לנכסים. אוי. אז בואו נרשום. EA ספורטס. עושים בגיים. עכשיו, הבה נעניק פרשנות בסיסית לדבר הזה, ואז uh, נתחיל uh, להוציא נתונים וקצת לחשב, קצת לעבוד עם הידיים שלנו, שיהיה לנו כיף. ונגיד, נרשום את זה פה. ככלל, היחס מבטא כמובן פרופורציונלית כמה שקלים של התחייבויות, גייסה החברה על כל אחד ש"ח של הון עצמי בממוצע. בהמחשה פשוטה, אם ערך היחס המתקבל הוא 4, סימן שעל כל אחד שח של הון עצמי, והון עצמי כולל בין היתר השקעת בעלים או רווחים שנצברו וכן הלאה, החברה גייסה ארבעה שקלים של התחייבויות. לא יודע איזה, כי זה כל ההתחייבויות, ועדיין זה הכיוון הכללי. עכשיו שימו לב ונדבר על זה יותר כשנגיע לתרגול עצמו, אני לא אומר אם זה גבוה או אם זה נמוך. תלוי בתעשייה, תלוי מה מקובל בענף, אחי, תלוי מה ההתחייבות הזו, מה הריבית עליה עד כמה היא נוראית או לא נוראית. יש פה מלא פרמטרים נוספים שצריך לשקול ברמה הרכה, אבל ברעיון זה הכיוון. בזמן שאני לוגם את המים, אנחנו נציג עוד יחס, חבר'ה כותבים, אז אני לא רוצה למהר. היחס השני, היחס השני, הוא העונה העצמי ביחס לנכסים. עכשיו, זה מאוד דומה, כן? זה סוג של יחס שמדבר על אותו כיוון של היגיון, אבל ככלל, היחס מבטא באחוזים איזה חלק מסך נכסי החברה ממומן בהון עצמי. למשל, אם תוצאת היחס היא 0.2, שהם 20 אחוזים, סימן שהחברה מממנת, נכון למועד החישוב, 20 אחוזים מנכסיה בהון עצמי, מה זה אומר על היתרה? כיצד היא ממומנת אם לא בהון עצמי? אם החברה מממנת 20% מנכסיה בהון עצמי, איך היא מממנת את כל היתר? בהתחייבויות. מקורות המימון של חברה הם הון עצמי או התחייבויות. אם היא מממנת 20% מנכסיה בהון עצמי, 80% הנותרים היא נמנה בהתחייבויות. נכסים לא מממנים את עצמם, התחייבויות ההון עצמי. ו-80 אחוז, המשלים של ערך היחס לאחת, ממומנים בהתחייבויות. מכל סוג שהוא, אגב, אני לא יודע אם שוטף, לא שוטף, כרגע זה ברמת ה-all in all. יחס אחת הוא יחס נחמד והוא מאוד מקובל באקדמיה, במחקרים פיננסיים, לפעמים באנליזות. יחס שתיים הוא סופר, חשוב בהקשר למתן אשראי. יחס זה הוא מרכזי מאוד ונבחן על ידי חברות אשראי רבות כתנאי למתן אשראי נוסף בחברה, כלומר, במקרים רבים... אם חברת קסם הפרי תיגש לחברת או לבנק, הפועלי, לבנק, נקרא לזה המועלים, הוא תבקש מסגרת אשראי בסך 500 מיליון שקלים, הבנק צפוי להתנות את מתן המסגרת בשמירה על יחס הון עצמי לנכסים בשיעור מסוים. למה הוא עושה את זה? זאת אומרת, אני לא רוצה שתשתוללי כפרה, תתחיל לקחת מלא התחייבויות וזה, ואם יקרה משהו, לא, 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 בואי תשמרי על חלק מספיק נכבד בהון העצמי, ואז אני אדע שאת מתנהלת ביתר אחריות. אגב, אנחנו לא ניכנס כרגע לעומק לעולם המרתק הזה של קובננטים, של יחסים פיננסיים המהווים אמות מידה פיננסיות למתן אשראי, אבל אחי, אתה יודע מה זה אומר? אם אתה התחייבת לשמור על היחס הזה, ואתה עמדת בו ופתאום אתה לא עומד, הבנק משפטית יכול להגיד לך ג'יבל פלוס. אתה אומר לו, מה, מה להביא את הכסף? זה ל-20 שנה המסגרת. זה לא כפרה, זה ל-20 שנה אם אתה עומד בכל היחסים ומתנהל באחריות כפי שקבענו. אם לא, תביא עכשיו. אבל אין לי, אז תפרק את החברה. מי שמכיר מהיודעים באים, את רפול, תפרק את הלהקה. אותו דבר, תפרק את החברה. עכשיו, כמובן אני מגזים. בדרך כלל נוטים לשהות, להתארגן, לחזור לעצמה, טי-טי-טי-טי-טי, אבל בגדול זה דברים שקורים. זה בליבנו, אתם מבינים? זה אני כבר לא צחוקים. זה אני לא שי הקרינץ' בן 41, ששכח שהוא בן 41, והוא התנתק לגמרי מהשפה של הסטודנטים והם יכולת לעניין אותם. אתה מבין, אחי? זה שי האמיתי. The business man, yeah. שיודע שהדברים האלו יכולים לכאוב. קובננס זה כואב. אגב, תחשבו איזה קטע, אם היה קובננס במערכות יחסים, אז בוא, אתה לא תבין אותי, אבל אם היה קובננס במערכות יחסים, אחי, אתה יוצא עם מישהי, אחי, את יוצאת עם מישהו, לא משנה, ואם הוא חורג מאיזושהי נורמה כמותית, נניח מספר הודעות ביום, היחס בין... יום ההולדת לבין ההוצאה הכספית עליו, כי אתם יודעים, ביחד כבר כמה שנים, נכון, אה? מספר החופשות בחו"ל בשנה, אז אתה אומר לו, תקשיב, אחי, יש לך גרייס של חודשיים לתקן. אם לא, לכו תדעו, אולי בעתיד תהיינה אפליקציות כאלה. יש לך ככה ציונים בזמן אמת. אוקיי, okay. חזרה לעניין. אני רוצה לקחת את נתוני רמימו לביבו, ואז לראות נתונים נוספים. נכון. עכשיו, כמובן, כשאנחנו מדגימים איך זה עובד, קודם כל, אני עושה חישוב מאוד מאוד בסיסי, חישוב שמתבסס על הנתונים עצמם ועל הגדרת היחס, רואה שאני יודע לחשב ברמה המאוד טבעית, ואז אני ניגש לפרשנות בסיסית, בסדר? אז אני מתחיל מרמימו לביבו. במפגש הקודם, לדעתי, התנסינו בקטנה בהורדת נתונים מדיווחים כספיים. גם היום אנחנו נעשה את זה קצת כדי לא להירדם, אבל כדי שתראו את התרגיל, וכמובן במבחן, אתם לא תצטרכו להוריד דוחות, למרות שמאוד טוב לי שתתנסו בזה מדי פעם בשיעורים, כי בוא אחי, זה החיים עצמם, כן? אבל בנתונים שאתם תקבלו במבחן, אתן לכם את הכל כמוכן, ככפפה. אז הנה נתוני רמימו לביבו הרלוונטיים ליחסים הללו, או חלקם. בוא נראה. הנה. לך לעשות. בבקשה, גברתי. שאלה מצוינת. הלוואה היא כמובן התחייבות. ולמה? כי כל ההגדרה של הון עצמי כמדד חוסן פיננסי נשענת על ההבנה שהון עצמי לא כולל מחויבות לסילוקו. אז אם החברה עוברת תקופה קשה, סבבה, הון עצמי, אני לא אשלם למשקיעים שלי. הוציא הודעה בעקבות הפסדים כבדים, לא מקבלים. אני לא יכול להוציא הודעה כזו לבנק או למחזיקי אג"ח, לפחות לא באופן עקרוני. אוקיי. אז אני מתחיל באמת ביחס הראשון, התחייבויות חלקי הון עצמי, בסדר? עכשיו, D חלקי E, D חלקי E, D חלקי E, זה אלה הנתונים של רמימו לביבו, בסדר? וכמובן, עשיתי כאן ישירות את התוצאה, כי זה יחסית פשוט, ובואו נראה את זה. ככה. מה זה שייך הגעת לנתונים? אז אני ארשום לכם פה בנחת רוח. הסבר, בסדר? היחס D חלקי E, יופי, מזעזע, כן, תודה, הוא היחס הראשון של ההתחייבויות ביחס לרון העצמי. לשם ההמחשה, ב-2020 הוא היחס כך. בואו נעשה את זה. כמובן מאוד פשוט, אבל שיהיה לנו פעם אחת מול העיניים. שלוש פסיק אפס תשע שבע, שבע, ששתיים, חלקי חמש, תשע, שש, פה פה פה. זה יוצא לי, אם אני לא פספסתי יותר מדי, 5.19. וזה כמובן היחס של d חלקי e לא בכל השנים, אלא ספציפית ב-2020 כזה. אפשר לחזור על התהליך בצורה לגמרי זהה, גם עבור השנים האחרות, ולקבל את התוצאות שמוצגות למעלה. בבקשה. אני יכול לחשב את זה גם על בסיס רבעוני, בהרבה מקרים בחברות, תלוי בדרישות. אנחנו נעסוק בעיקר בחישומים שנתיים. אוקיי, עוד דבר חשוב, בואו נחשב יחס. אגב, אם את נוטלת אשראי מבנק מסוים, על פי רוב במסגרת הגילוי שתצטרכי להעניק לו, את תצטרכי גם לשלוח לו, זה נקרא דוחות כל חודש, דוחות דיווחים שוטפים. כדי לבחון את העמידה בהתניות, אבל בסדר. כרגע אנחנו עובדים על בסיס מידע שמפורסם לציבור. עוד יחס, לאט לאט, בואי נוודא שאנחנו יודעים את החישוב הבסיסי, ואז נראה מה עוד אנחנו רוצים לעשות כדי לפרש, כי את צודקת, סתם מספר זה לא עוזר לי. היחס הנוסף הוא היחס בין ההון העצמי לבין סך הנכסים. בואו נרשום. היחס EA איי ספורטס. הוא היחס השני של העון העצמי ביחס לסך הנכסים. לשם ההמחשה, ב-2020 הושב היחס כך. העונה העצמי ב-2020 הוא 596 551 רגע, אבל אין לי את הנכסים, שי, למה לא העתקת את הנכסים? Fair enough, אכן סך הנכסים זה נתון כספי שמופיע במאזן ויכולתי להעתיקו, אבל את יודעת שזה בעצם סיכום ההתחייבויות וההון יחד. אז בואו נרשום את זה, וכמובן נסביר למה אני עושה זאת, כי בהחלט יכול להיות שיהיה את הטריק הקטן הזה גם בבחינה, אז בואו נרשום. כאן במכנה אני כותב גם את ההתחייבויות וגם את ההון העצמי, כאשר פה עוד לפני החישוב המתמטי אני רושם מה זה מה עשית, מה זה שייקוני, מה עשית? אה? ואז אני אומר, במונה רשמנו את סך העונה עצמי הנתון. במכנה רצינו ממש את סך הנכסים. רגע, נזיז קצת. נזיז קצת. אלא שהואיל וסך הנכסים אינם נתונים, אנו מסתייעים במשוואה המאזנית הבסיסית. שלפיה זה זהות מאזנית בסיסית, זהות שאומרת שתמיד ולעולם סך הנכסים שווים לסך ההתחייבויות וההון ביחד. כלומר, אם אני לא יודע מה ה-assets שלי, הוא תמיד יהיה שווה ל-D ועוד A. debt ועוד equity, התחייבויות ועוד הון עצמי ביחד, וזה מה שעשיתי, בסדר? לכן בשאלה זו, הצבתי במכנה את סיכום ההתחייבויות וההון, שכאמור זהה לסך הנכסים בהגדרה החשבונאית הבסיסית לכולנו. עכשיו, את זה אני לא חישרתי לראות משמנמן הצל, כל היום יושב בצל, אז אני חושב זאת, ואתם מוזמנים לבחון אותי, כי אצבעותיי בגילי אינן זריזות כבעבר. כשהייתי בגילך, אחי, וואו, וואו, וואו. ככה, ככה פותר. ככה. הים איפה אחי? 5, 9, 6, 5, 5, 1, חלקי פתח סוגר, 39, 7, 7 6, 2, פלוס 5, 9, 6, 5, 5, 1, סגול את הסוגר. יצא לי 16 נקודה, קודם כל לרשום את זה בעשרוני, זה 0.16. אחת, ארבע, שמונה בערך, שזה בפני עצמו באחוזים, כי נהוג לבטא את זה באחוזים, הוא כ-16.15 אחוז, בסדר? רמי. את הפרוקסי, את proxy אם אני עושה משוואה באקסל, exel ב-word, אז אני לוחץ slash, וכותב את המילה אפרוקס. כן, אם את תכתבי הרבה נוסחאות בוורד, את תראי שאת יכולה ללמוד את הקיצורים, ואז את לא צריכה לגשת ולחפש. או נניח, אם את רוצה לעשות חץ ימינה, אז right arrow, אם כזה. או אם את רוצה את הבטא בתיקי השקעות, אז בטא, כזה, וכן הלאה. אוקיי. nicely done ו-nicely done it. בואו נחזור על התה... מה כתבתי 15%? אני חי באילוז' זה 16.15% שייקוני. ועל התהליך הזה אני רוצה לחזור גם עבור המקרים האחרים. קהל נכבד, האם תוכלו לעזור לי ולחשב את 2017 במקביל לזה שאני מחשב את 2019 דווקא? אנא עזרו לי כדי שנשלים ביחד בזריזות. אז אני מחשב את 19, אתם את 17, יש לכם את ההגדרה למטה, תנסו, מקסימום תצליחו. מי שחריף ופותר נכונה, אולי יזכה בפרס, אייפון SE 2020, 64 ג'יגה. מתנת הצלצול, חנות הסלולר שלך בפתח תקווה. וואו. אחי יקר ואחות יקרה. איזה אחוזון עצמי מטורף, אך יקר, חוט יקרה, איזה אחוזון עצמי. יש למישהו? שהגזמתי מהרצון שלי לביצועים על הבוקר. יש למישהו את האחוז פה? Do you have the percentage? אין לך פרסנטאז? למה אין לך פרסנטאז עבורי? אה, טוב, אז אני יכול להמתין קצת. If I'm too quick, I can wait. Wow. כי אנשים פה מחכים לפרשנות, ladies פה מחכות לפרשנות. חייב לסיים את הטכני כדי להגיע לפרשנות. בין המפרשנים, נכון. קסם הפרי, חישבת? חכה. מה זה? וואי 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 וואי. את מאצילה סמכויות. קרן לא באה, קרן תחלימי מהר, קרן. אני מתאגע לחלק הזה בהקלטה, קרן. קרן תחלימי. חבר'ה בהקלטה לא מבינים למה אני מתמהמה. אני רוצה לתת לאנשים פה הזדמנות לנסות לפתור לבד. מה... אני רוצה לראות אותם חיים, אני רוצה לראות את עיניהם בורקות ברגע שהם צורכים. יש. על חישוב שיסתדר. אני רוצה לראות את האני שלהם מתעורר למשמע החשבונאות והאמת שמציגה בפנינו. נחכה לכם עוד חצי דקה לפני שאני מתייאש ומתפטר. יש לי כאן את המפתחות, נמסור אותן במזכירות. סליחה? 80 אחול! 80%. טוב, לי יצא... כמה יצא לך? <עוד> נכון. <עוד> נכון, 28, 24 בקירום. יופי. שתי ספרות זה בסדר, נראה לי. כן. Okay. אוקיי, okay. עכשיו. את אומרת לי, שייקה, סבבה. אז לעשות זה חלקי זה, אני יודעת. וגם לזכור את העובדה, מה זה לזכור? המבחן בחומר פתוח. וגם ליישם את העובדה ש חלקי A מאוד מקובל לייצג באחוזים דווקא, בסדר גם. אולי אני ארשום ליד יחס E אי חלקי A את הסימון אחוז כדי להזכיר לנו את האופן שבו הוא יקבל ביטוי ויזואלי בטבלאות ההצגה. And then. כמובן, השאלה הגדולה היא, כמו בשיר של אבי בן אבו, מה עושים עם זה, מה עושים, הבית ריק אני... לא מכירים? אבי בן אבו היה פעם בכוכב נולד כשזה היה... פעם, נהיה הכוכב הבא, חפש אותו, הוא תותף. ואז הוא התחתן עם אה, בת דודתי. זהו. והיום הנה, ברוך השם, הוא עובד ברכבת ישראל. אז, <laughs> סיפור אמיתי, <laughs> זה מה זה תותף עכשיו, מה זה יפה. אז מה עושים עם זה באמת? שאלה יפה. אחד מהדברים המרכזיים שאמרנו, איך קוראים לה... למנכ״לית שלנו, רותי? את? כן, יש לך לוק מנכ״לי. סליחה, <אח> דנה? גל, סליחה. גל רוט. <אח> כן, זה באמת מנכ״לית. יש לה כאילו, היא מקרינה... <אח> את מקרינה סמכות. את מקרינה סמכות. אז גל שאלה, כיאה למנכ״לית, תמיד מנכ״לים ומנהלים בכירים, יש להם את השאלות החכמות האלה. מה, מה עושים עם זה מבחינת, uh, סבבה, קיבלתי מספר, אבל uh, מהי משמעותו, מה הפרשנות העולם מכך וכן הלאה. ובאמת זו שאלה חזקה, כי בשונה מהיחס השוטף, שיכולתי להגיד, בגדול, אני בודק האם הוא קרוב לאחת או מעל אחת, אני בודק אם יש לי מספיק, זה לא אמת מוחלטת, אבל זה בנצ'מארט, בסדר? כמו BMI על משקל גוף. זה לא חזות הכל, זה לא רק, רק BMI קובע את מצבו הבריאותי של אדם, אבל בגדול אתה אומר מעל 25, תחת 25, יש לך אינדיקציה מסוימת כמקובל, או בבדיקת דם, אומרים, הכולסטרול צריך להיות בגבולות הזה והזה, הסוכר הזה והזה, בכל אדם, או לחץ דם וכן הלאה. במנוף פיננסי, למרות שזה יכול להיות to a certain extent נכון, באופן גורף זו לא זווית הראייה הנכונה. למה? כי מנוף פיננסי או התחייבויות ככלל הן תלויות במידה רבה בסקטור אליו משתייכים. אין דבר כזה להגיד לאיזה מנוף או לאיזה יחס התחייבויות אני שואף. אם אתה בנדל"ן, יש יחס מסוים שהוא רלוונטי. אם אתה בתעשיית המזון, יש יחס אחר שהוא רלוונטי. אם אתה בעולם השירותים, יש יחס אחר שהוא רלוונטי. אם אתה פועל בסקטור או באזור גיאוגרפי כזה או כזה, יש יחס רלוונטי. ולכן, אנחנו לא יכולים להסתפק בנתונים כפי שהם מופיעים או חושבו לחברה הספציפית, והדבר היחידי שאני יכול להגיד, לפי הנתונים פה, זה שעל פניו, גל, אני מזהה עלייה בסיכון, על פניו, תכף נדבר למה על פניו, אני מזהה עלייה בסיכון, במעבר מ-2018 ל-2019, כי יש יותר התחייבויות ביחס להון, או לחילופין, דרך אלטרנטיבית להסתכל על זה, שיעור יחסי נמוך יותר מסך הנכסים ממומן באמצעות הון. אז זה מבחינת הדיון הבסיסי שלנו. ואז אני אומר, בהיבט הפרשני, בטח. אני יכול להסיק ממנו, אבל פחות בפני עצמו, יותר בהיבט השוואתי למה שמקובל באותו סקטור או ענף. מה זה 2025? אה, כן, זה גם תלוי בסקטור ובתעשייה, כן. לא, זה תלוי, זה משתנה כל הזמן. לא, קודם כל הבנק לא מקבל דירוגים מאנליסטים, הבנק בודק את הנתונים של החברה עצמה, והוא יודע הבנק מה מידת החשיפה שלו ומה העונה עצמית שהוא רוצה. כי אם הבנק מקבל נתונים על חברה, הוא משייך אותה לסקטור, לפי השיוך הסקטוריאלי ולפי המדיניות של הבנק גם, כי יש בנקים שהם יותר מחמירים או פחות מחמירים, הם יודעים לקבוע את הקובננט הרלוונטי, זה בגדול התהליך. עכשיו, בגלל שלנו אין את המידע הזה, אז אנחנו, הבסט-בט שלנו הוא פשוט להביט על חברות דומות ולהבין איפה אנחנו במפת הסיכונים ביחס למתחרים שלנו בגדול. נכון. וכמובן, את מוזמנת להצטרף אליי בשירה. זו הדרך של יוחנן, נוף, נעשה את זה עשרים, שלושת אלפים פעם עד סוף השיעור, בסדר? יאללה. אז בהיבט הפרשני, ננסה לתמצת את הדברים החשובים שאמרתם לי כשאני אומר. בשונה מהיחס השוטף והמהיר, בסוגריים, יחסי נזילות, שאותם... אני נוטה לבחון אל מול ערך ייחוס של אחת, גבוה מאחת, נמוך מאחת, למרות שלא בדיוק, אבל בגדול, הרי שיחסי האיתנות הפיננסית, נקרא לזה, או הסיכון הפיננסי, שחושבו לעיל, אינם כוללים ערך ייחוס, ערך שאליו אני אשווה, אחד ויחיד, אלא הם תלויים בסקטור בענף התעשייה הרלוונטי ובמידת חשיפתו המקובלת לסיכונים. במילים אחרות, לפי הממצאים שקיבלנו, על פניו, תכף נדבר על למה אני אומר על פניו, שזה כמו לכאורה, הוא לא בטוח, אבל על פניו, מהמידע המאוד טכני שאני מקבל פה, יוחננוף, זה היה יוחננוף פה? רמי לוי מציגה סיכון פיננסי גבוה יותר ב-2018, זה היה, לא, ב-2019 וב-2020, אני אקטין טיפה, ביחס לשנים הקודמות. למה סיכון פיננסי גבוה יותר? הוא מתבטא בשני היחסים, תמיד באותו כיוון. לפי היחס, D חלקי E, על כל אחד שח הון עצמי, כי זה מה שהיחס מבטא, בויס סכום גדול יותר של התחייבויות. על כל שקל הון עצמי יש עכשיו... חמישה שקלים של התחייבויות ב-2019-2020 במקום שניים ומשהו, וכמו כן, לפי היחס E חלקי A, שזה הון עצמי, חלקי נכסים, שתיאור ההון העצמי קטן ב-2019 במידה ניכרת בהשוואה לשנים הקודמות. הגדלת הסיכון הפיננסי מתבטאת בהגדלת משקל ההתחייבויות במקורות המימון. זה בגדול הכיוון. עכשיו, כמובן זה לא אומר שסך הסיכונים גדלו, זה תלוי בעוד הרבה פרמטרים, ביכולת שלי להעריך את החברה, אבל כן, אם אני רואה עלייה ביחס או עלייה עקבית ביחס, הדבר הראשון שמנכ"לית כמוך תרצה לשאול זה, רגע, רגע, אחי, מה קרה פה? למה החברה קצת, קצת, משתוללת יותר עם התחייבויות? האם זה מוצדק? וכמובן, אחת התשובות שיכולים להגיד לך, ברור, אנחנו נמצאים במקום שבו אסטרטגיית הצמיחה בענף מחייבת אותנו ליטול התחייבויות כדי להתפתח. הנה, תראי מה קורה ביוחנצ'י. עכשיו, כמובן אני אומר על פניו, היא ספציפית ב-2019, הייתה לנו בעיה גדולה, אבל כרגע בואו... נלך על זה עם כוכבית, ואני לא רוצה לשגע אתכם יותר מדי עם הסתעפויות. נגיד, באופן כללי, אם אין הסברים מיוחדים, וכאן אגב יש, אבל שנייה, עלייה ביחסים האלה זה יותר מסוכן, אבל יותר מסוכן ביחס למה. ואז אני אומר, כדי לבחון את סבירות ערכי היחס, כדי לבחון את סבירות ערכי היחס, עלינו להביט, או היחסים, עלינו להביט, אם כך, גם על חברות מתחרות ו/או על ערכי, על הערכים הממוצעים של הערכים, של היחסים, בסקטור כולו. אני לא כל כך עושה את זה ביחס השוטף והמהיר, את יודעת? למה? יחס שוטף ומהיר אין לי מה לבדוק בהשוואה לאחרים. אני רוצה שכרגע יהיה לי מספיק כסף לשלם את המשכורות הקרובות, הספקים, מה יש לי להסתכל על אחרים, בסדר? עוד דקה מגיע בעל הבית, צריך לשלם לו שכר דירה. למי אכפת מה קורה אצל אחרים, כן? אבל בהסתכלות ארוכה טווח, שנים רבות קדימה, זה בהרבה מקרים היקף גבוה של התחייבויות, הוא חלק מאסטרטגיית צמיחה יותר משמעותית, ולכן סתם להגיד זה טוב או רע או מסוכן, זה לא מספק בפני עצמו. עכשיו, הייתי רוצה בהחלט להוריד את זו הדרך של יוחננוף, אני יכול להגיד את זה עוד הרבה פעמים? לא? כמה, כמה מותר? זו הדרך של יוחננוף. אני חייב. זו הדרך... אוקיי. אגב, לדעתי רק ליוחננוף יש את זה. אה, אולי גם לחצי חינם, אבל אין את זה בשופרסל, שטיפת המוח הזו, לדעתי. יש? יש? חצי חינם אין. יש. אין. אבל שופרסל אין, ויקטורי אין, נכון? ש... קרפור אף אחד לא מכיר, אבל אין. טוב, סליחה על העניין הזה. Okay. כן, כן. אימא שלי, סליחה על האוף-טופיק, אימא שלי, שאני עוזר לה, אימא שלי עד מאה ועשרים, קצת אה, בעיה רפואית, אז לא מוכנה עקרונית, פוגע לה בלב אם אני מזמין משלוח. את מכירה את זה? או שזה רק אה, אצלנו בזה? היא פשוט, אם אני מזמין לה משלוח, היא יכולה ממש להיעלב. לא, אבל אם אני אלך לסופר זה יהיה לה בסדר. אבל אם אני מזמין שליח שיעשה את העבודה... <עוד> כן. <עוד> אז אתן מכירות את זה, יאללה, <עוד> גם בדור החדש של האימהות, אוקיי. Okay. <עוד> כן, <עוד> כן, אוקיי. Okay. אז מה שעשיתי, תראה, אני מאוד עצלן. אתה מכיר אותי, לייזי גיא, מגיע ב-8 ו-7 דקות ביום טוב, ב-8 ו-12 דקות ביום רע. אתם מכירים אותי, לייזי לייזי. ואז אתם אומרים, אוקיי, שי, אם אתה לייזי, האם יש דרך קלה יותר מאשר לחשב כעת לכל החברות בעולם את ערכי הייחוס? אז הנקודה היא, קודם כל, בעולם האמיתי קל להוציא אנליזות וכולי ממקורות חיצוניים, אבל יש גם אתרים שהם חינמיים, שימו לב. יש כאן אתר שנקרא Ready ratios. והאתר המרנין הזה, שהוא אתר שמתבסס על חברות אמריקאיות, ולא ישראליות, אני מודה, בעיקרון צריך ללכת על אותו סקטור ואותו אזור גיאוגרפי, זה נותן לי איזשהו בנצ'מארק, איזשהו ערך ייחוס מהיר למה מקובל בסוג התעשייה הזה. עכשיו, אל תלחצו מהקטע הזה בבחינה, בסדר? בבחינה, או שאני אתן לכם נתונים לחשב את זה לגבי עוד חברה, או שאני אתן לכם טבלה כזו, פשוט גם עם המלל בעברית, ואני אגיד לכם, חוו דעה או מה הטענה הנכונה על בסיס זה. ומה שאני רואה כאן זה בעצם שיש יחס בין debt לבין equity. זה נקרא debt to equity ratio, זה בעצם מה שאני סימנתי במסגרת ורדרדה. ואני הסתכלתי על זה בענף הקמעונאות האמריקאי, בריטייל של האמריקאים, שוב, יכולתי להוריד בחברה ישראלית. ולבדוק ואנחנו אולי נעשה זאת, אבל מה שאני מצליח לראות זה ערכי יחס של 273, 158 ירידה די משמעותית ו- 287. עכשיו בואו נעלה שנייה אחת סליחה למעלה, מדברים רק על debt to equity, אצלנו זה 2253519. נכון אנחנו לא באותו שוק? נכון אנחנו לא באותו שוק? אבל כאן, על פניו מהיחסים, מניפת הסיכונים היא הרבה יותר נמוכה, כן? ובאמת אפשר להבחין בקפיצה גדולה מאוד ביחס הסיכון הפיננסי, D חלקי E, אבל לא רק, כפי שאמרתי קודם, ברמי לוי בין 2018 ל-2019, וזאת, לא רק באופן יחסי על פני שנים בחברה עצמה, אלא גם בהשוואה לסקטור כולו. עכשיו אני אספר לכם משהו שאתם לא חייבים לדעת, אלא אם כן אני אומר לכם דבר כזה במבחן, וזה הלכאורה או על פניו שאמרתי קודם. רמי לוי לא באמת הגדילה את הסיכון הפיננסי שלה במעבר מ-2018 ל-2019, חבר'ה. אתם יודעים מה קרה? נוצר או יושם, יש דבר כזה שנקרא תקן חשבונאות. תקן חשבונאות זה מעין מסמך שהוא הלחם והחמאה של חשבונאים, רואי חשבון, חשבים, שהוא קובע כיצד יש לטפל ולתעד בדוחות הכספיים עסקאות מסוימות. אנחנו במסלול של מנהלים ומנהלות לא לומדים את זה כי זה לא מסלול ראיית חשבון. אבל מה שקורה זה, זה שאם חל שינוי מאוד מהותי בתקן חשבונאי שמכתיב הגדרות שונות לגבי מה נחשב כהתחייבות וכולי, זה יכול להשפיע גם אם לא חל שינוי כלכלי אמיתי בנתונים המדווחים בדוחות הכספיים ובהתאם ביחס הזה. כן, אמרו, תקשיב, כן. עד ל-2019, בגסות זה אני מספר לכם, לא אמורים לדעת, הכל טוב. עד 2019, כשחברה חתמה על הסכם חכירה, שזה כמו סחירות ארוכת טווח, לפחות במקרים רבים היא לא הכירה בהתחייבות. היא אמרה, כל שנה בשנה, אני מכירה בהוצאה, בסדר? עוברת שנה, הוצאות חכירה, עוברת שנה, הוצאות חכירה, וזהו. בא תקן החשבונאי על אותו הסכם, לא היה הסכם חדש, אחי. נכון, בגסות, כן. לא תמיד, אבל בגסות מבחינתנו כן. ואז בא תקן חשבונאות חדש, נקרא FRS 16, לא משנה, והוא אומר, לא, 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 כל הסחירויות יוצרות בהגדרה התחייבות בגין הסכמי חכירה, כי זה בכל זאת מחויב לשלם לטווח ארוך וכולי, זה גם משנה את הנכסים, אבל בגדול זה יצר את הפער. כלומר, ספציפית ברמי לוי, אם מסתכלים על הדוחות פנימה, לא היה שינוי בפעילות שיצר את הפער ביחס, אלא שינוי במדיניות החשבונאית, בסדר? עכשיו, אני לא רוצה להיכנס להסבר הנוסף בהקשר הזה. אנחנו גם לא נצטרך לבוא ולהסביר במבחן את, המק... את המקרי הקצה המיוחדים הללו, אנחנו רק צריכים להיות ערים לאפשרות שבהרבה מקרים, התשובה לשאלה, שאלה מאוד עסקית, מה זה, איך ההתחייבויות גדלו ככה, איך זה? לפעמים התשובה תהיה, לא עשינו עסקה חדשה. לפעמים התשובה תהיה, זה נוהל גילוי חדש בדיווחים הכספיים. שזה אגב קטע קטע, נכון? תאר לך, אתה רואה איזה שינוי מטורף ברווחים, אתה שואל, מה קרה? לא, זה פשוט החשבונות הכריחה אותי לרשום את זה. קטע קצת מעניין, אבל אגב, העיוות הזה, הקפיצה הזאת, נוצרת רק פעם אחת. כי החל מהנקודה שבה יישמתי זה עכשיו קדימה זה יהיה בסדר. עכשיו, מבחינתי החלק הזה בסדר, ואנחנו יכולים לצאת להתרעננות קלה לפני שאנחנו נמשיך עם מגוון תרגולים, לרבות ברמת בחינה בנושא ובאופן ממוקד יותר. So, אנחנו יצאנו לרקוד בשעה 9.35, אנחנו נשוב, מי שיצליח לשוב, ולנו עוד מהאתה יהיה בזה. דנקה. רבים הטוענים, רבות הטוענות, שייקה, מה לנו ולהגדרות משמימות? מה לנו ולשאלות ארוכות? מה לנו ולדיונים? חסרי פשרות. אנחנו כאן בשנה ג' כדי להצליח בבחינה, וכל השאר מעניין אותנו כקליפה. כדי להתמודד עם ביקורת יצירתית שכזו, במקרה הכינותי מראש מספר שאלות שמתקרבות יותר לגוון של בחינה בהיבט המיקוד והפוקוס שלהן בדיונים. על פי רוב בבחינות, אלא אם כן יהיו שינויים חריגים, כשאני שואל שאלה תיאורטית, אני לא מפזר אתכם לכל עבר במלל אינסופי, אלא אני מייצר מספר טיעונים שצריך לבחון מי מהם הרלוונטי ביותר, בהתאם למסגרת הרלוונטית. אנא אל תביטו בפתרונות אם המחברת פתוחה בפניכם, על מנת שיהיה אפשר ללמוד כמו שצריך מהממצאים ולראות איפה הבעיות בהבנה העקרונית, והנה זה קורה, אז בואו נשתף. אז eh, בחברה ידועה כי המנוף הפיננסי המוגדר בתור the proportion between ההתחייבויות לעון העצמי, ואם זה נחמד לכם, אני אסמן גם פה d חלקי e, הוא 1.8, ולא רק שהוא 1.8 היחס הזה, הוא גם נותר יציב על פני זמן. כלומר, כשאני בוחן את ההשתנות שלו על פני השנים האחרונות, אני מזהה השתנות מועטה מאוד. הגודל הוא בקירוב אחת שמונה בכל השנים שאני סוקר. ואז נערך דיון סוער, ממש סערה, בישיבת הדירקטוריון שהתקיימה בחברה, והסערה הזו נוצרה במסגרת ישיבה שבה בוצע הליך האישור לדוחות הכספיים לשנת 2021. במסגרת הדיון הסוער, טען הדירקטור החיצוני, שימו לב מה הוא אמר, מה זה הדבר הזה? זה כשל. מלא שנים, יחס מנוף פיננסי גבוה מעט. זה לא סביר. יחס לא סביר. לדעתי, החברה צריכה קודם כל להקטין את היחס הזה. קודם כל להתמודד עם המשבר הזה. לא יעלה על הדעת, כה הדירקטור החיצוני, שחברה תציג לאורך זמן יחס D חלקי E, הרבה מעל אחת, כי זה אומר שהיא פח אשפה של סיכונים, וכל משב רוח יפילה על הפנים. השאלה היא האם הטענה הזו נכונה בהתאם להגדרה הבסיסית של היחס, ובהינתן הנתונים בשאלה בלבד, כי אתם כמובן יכולים להגיד, שי, אני רוצה עוד מידע, אבל בואו נחשוב על מה שיש. הטענה הראשונה אומרת, גם בלי מידע נוסף, ניתן להצדיק את הדירקטור עתיר המחאה. כי אם היחס מנוף פיננסי, D חלקי E, גבוה מאחת, זה אומר בהגדרה, סיכון פיננסי גבוה, וזה עלול, לא בוודאות, אבל עלול, להוביל את החברה לקשיי פירעון. טענה שנייה אומרת, אה אה, דווקא אם המנוף הפיננסי, היחס בין ההתחייבויות להון, הוא גבוה מאחת, זה אומר שהאיתנות הפיננסית היא דווקא גבוהה. כמה שיותר גבוה, דה מור דה מרייר. והדבר מייצג דווקא מוכנות טובה של החברה לפרוע את התחייבויותיה. לאורך זמן. טענה שלישית אומרת, הדירקטור צודק, אבל אם ורק אם, החברה היא בעצם רווחית, ולכן היא בעלת האמצעים להקטנת ההתחייבויות שלה. והטענה הרביעית והאחרונה אומרת, everything is שטויות, כלומר אין לי מספיק מידע כדי לאשר אף לא אחת מהטענות האחרות, או שאולי, זה פשוט שגוי לוגית. עכשיו, חפרתי על זה לאט, ובואו נחפור על זה יותר לאט. מה דעתכם לגבי הטענה הראשונה? האם בהתאם לנלמד, D חלקי E, התחייבויות חלקי הון, ערך שגבוה מאחת משמעו סיכון פיננסי גבוה? נכון. לא דיברנו על אחת מול אחת בכלל, באופן כללי... נכון, באופן כללי, ככל שהיחס גבוה יותר, הסיכון הפיננסי גבוה יותר, אבל כמו שאתה אומר, בשונה, בשוני מובהק מיחסי הנזילות, כאן אין ערך ייחוס של אחת. מה אמרנו כל הזמן? במנוף פיננסי, או ביחס התחייבויות להון, אתה יכול להגיד שני דברים. אתה יכול להגיד בגסות שאם הוא גדל, הסיכון עלה, ואתה יכול להגיד שכדי לשפוט את העלייה או את השינוי ומשמעותו, אתה חייב להשוות לאחרים, להשוות לסקטור וכן הלאה. ואמרנו, כשחברה הולכת לבנק ומבקשת אשראי, נקבעות לה אמות מידה וקריטריונים שבהרבה מקרים חופפים לתעשייה שלה. אז בהקשר הזה, טענה אחת היא כמובן שגויה. בואו נראה מה אני ציינתי פה בהקשר הזה, וננסה לשפר את ההסבר. אז טענה אחת שגויה היא אומרת, אמנם יחס פיננסי גבוה מאחת משמעו שעל כל אחד ש"ח של הון עצמי בממוצע מגייס את החברה יותר מאחד ש"ח של חוב, שקל שמונים על כל שקל או משהו כזה, תלוי במקרה. אבל המשמעות הנגזרת מכך לגבי אומדן הסיכון והצדקת רמת הסיכון, עד כמה זה מוצדק, עד כמה זה מלחיץ וכן הלאה, מה אמרנו? זה תלוי בסקטור העסקי, לגביו אין נתונים בשאלה, ולרמת הסיכון המקובלת בענף שאני בוחן מולה את הנתונים על בסיס השוואתי כדי להסיק מסקנה שיש לה משמעות. ספציפית, למשל, בענפים כגון נדל"ן מקובל מנוף גבוה משמעותית. בענפים אחרים, כגון קמעונאות, זה ערך סביר. ולכן, שיפוט בדבר המנוף הפיננסי בהיבט מוצדק-לא מוצדק, בשונה מיחסי נזילות, מחייב השוואה סקטוריאלית ענפית, ובהיעדר האפשרות לבצעה בנתונים הקיימים, לא נוכל להכריע בדבר ההצדקה. קיצור, אח שלי, תסתכל מה קרה, אין בעיה, אבל תבדוק גם מה קורה אצל המתחרים. אגב, יכולתי גם לחפור על זה עוד קצת ולהגיד, הרי המנוף הפיננסי פה, עדי חלקי E על פי נתוני השאלה, הוא יציל, אתה מבין? לא שיש לך פה איזה חברה שמשתגעת וגדלה כל שנה פי עשרות מונים, ואתה אומר, וואלה, לא הגיוני שזה יקרה, לא משנה הסקטור. אתה רואה חברה ששומרת על מנוף יציב, רק השאלה, האם המנוף הזה הוא הגיוני בנסיבות המקרה, והגיוני בנסיבות המקרה זה אומר להכיר את הענף, את הסקטור ואת הנסיבות, ולא סתם להיות טמבלולי שאומר, אני רוצה אחת או זה. אז טענה אחת היא טענה שאני פשוט לא יכול לאשר. וזה מוביל אותי לטענה שתיים. בטח. זה היחס בין ההון לחוב או היחס בין ההון לנכסים, כאן זה היחס בין החוב להון העצמי אבל זה לא משנה כי כתבתי את זה פה אה, בסדר כן, זה בדרך כלל המנוף הפיננסי עכשיו בואי נראה את אפשרות שתיים, הדירקטור טועה. דווקא יחס מנו פיננסי, ואני אוסיף את זה פה שלא אבלבל באמת, דווקא יחס מנו פיננסי, שגבוה מאחת, זה אומר שאתה מאוד איתן פיננסית. מה אני אגיד לכם? לא מרגיש עם זה טוב, למה? Earth... למה? אני יכול להגיד שזו איתנות גבוהה, למה אתה סתם ככה, שי? אני אומר ב' לא מתאים, למה ב' לא מתאים? כי זה לא יחס מעלות ילדתי לגבוה מאחד זה לא איתנו סיימן. נכון מאוד. קודם כל, אם אתה גבוה יותר, בגסות, כן? זה אומר שאתה יותר מסוכן. זה לא אומר שאתה לא איתן, אבל קצת יותר מסוכן, לא קצת יותר איתן. דבר שני, אני לא יכול לבוא ולהגיד, שברגע שיש לי איתנות גבוהה, אז הדירקטור טועה. זה תלוי במצב, זה... כל מה שאני יכול לקבל מיחסים פיננסיים זה אינדיקטורים. אני רואה שיש כאן יחס מסוים, עוד פעם אני חייב לחזור על עצמי, בלי להשוות למתחרים, בלי להבין מה מקובל, בלי להעריך את מפת הסיכונים שמצדיקה את היחס הזה, או לא מצדיקה את היחס הזה, יהיה לי מאוד קשה לייצר חוות דעת איכותית לגבי החברה, מה לעשות? אז אני כן אומר שהדירקטור טועה, או לפחות טועה פוטנציאלית, בהינתן הטיעונים שלו, אבל ההנמקה שמוענקת כאן בקריטריון היא פשוט לא נכונה. זה לא שמנוף פיננסי גבוה מאחת וגבוה בכלל, אומר איתנות פיננסית גבוהה, ובטח שאני לא יודע מה המוכנות של החברה לפרוע את ההתחייבויות ביחס למקובל בענף, ביחס למתחרים ולנסיבות העסקיות. בקיצור, אחת ושתיים מדברים באותה שפה. כולם אומרים, תן לי קונטקסט. זה משהו שמאוד מסוכן להגיד היום, עם מה שאנחנו חווים בתור יהודים בעולם הזה, אבל לגבי נסיבות עסקיות זה כמובן מאוד מאוד חשוב. אז שתיים גם לא נכון, כי אני צריך מידע לגבי הנסיבות. שלוש, הדירקטור צודק, אבל הוא צודק רק עם החברה הרווחית, ומשכך, בעלת האמצעים להקטנת התחייבויותיה. זאת אומרת, טענה שלוש אומרת לי דבר מאוד מעניין. היא אומרת, תקשיב, אם יתקיים מצב שבמסגרתו לחברה יש אפשרות להקטין את ההתחייבות שלה, והיא לא עושה את זה, אז מבחינתי היא מטומטמת, רשלנית, וצריך לשנות את ההתנהלות. ההיגד הזה נשמע באינטואיציה היגד נכון, לפחות ברמה של משק בית. אני אומר לך, אחותי, את יכולה להקטין את המשכנתה, את יכולה לחסל את הלוואת הרכב שלך. הצעדים האלה נשמעים צעדים טובים בדרך להבראה כלכלית, התייעלות כלכלית, שיפור הנתונים של משק הבית וכן הלאה. אבל כאן אנחנו לא דנים במשקי בית, אחים ואחיות, נכון? אה אה, במה אנחנו דנים? אנחנו דנים בעסק. ואתם יודעים מה מיוחד בעסק, בשונה ממשק בית? שבהרבה מקרים הוא מייצר כסף, באמצעות כסף. סבבה שאפשר אולי להקטין את ההתחייבויות, אבל אם אני יכול לקחת את הכסף הזה ולעשות איתו דברים יותר רווחיים, מה, לא עדיף? למה לי להחזיר את המשכנתה? אם אני יכול כעסק בתחום הנדל"ן, לקחת את הכסף הזה, לרכוש עוד נכסים, ולהרוויח עוד יותר, ולהשיא עוד יותר את התשואה שלי לבעלים. does it make sense, חבר'ה? אתה אומר, בביזנס, סתם לבוא ולהגיד, יש לנו מטרת על להקטין התחייבויות, וזה האור, וזה הקו שמנחה אותנו, זה קשקוש. גם להגיד, בוא ניקח מלא התחייבויות ונשתולל. ונהיה בסיכון גבוה זה לא הכי חכם, אבל שוב, הקביעה הדיכוטומית הזו היא בעייתית. גם אם אתה רווחי, אך יקר, אם אתה בביזנס, לא תמיד צעד נכון יהיה להקטין את ההתחייבויות, כי לפעמים אפשר לעשות עם הכסף הזה דברים יותר טובים. אגב, מימון ב' כבר למדתם? יפה. אז בטח למדתם על מבנה ההון והקשר של מבנה ההון לשווי החברה. ושם גם למדתם ברמה הקצת יותר עמוקה, שחברה, וואלה, לא תמיד רוצה להקטין את ההתחייבויות שלה, היא מקבלת זיכוי ממס על הריבית וכן הלאה וכן הלאה. שוב, אני לא אחזור על ההיבט הזה, א' כי אולי לא זוכרים, ב' כי זה לא התפקיד של הקורס הזה, אבל עקרונית, ההבנה הבסיסית שאומרת, לא תמיד בביזנס. נתלהב להחזיר התחייבויות, זה תלוי מה אפשר לעשות עם הכסף ועד כמה זה רווחי, זו אמירה שלדעתי יש לה מקום של כבוד בהחלטות עסקיות, בסדר? ולכן אין לי דרך להצדיק את הדירקטור, על בסיס הנתונים לפחות, באף לא אחת מהטענות הנדונות, בסדר? יחס מנוף שאומר סיכון גבוה, זה לא נכון כי זה תלוי במתחרים. יחס מנוף גבוה שאומר איתנות פיננסית גבוהה, זה גם לא נכון ברעיון ושוב זה תלוי במתחרים. כן, כן, הכל כתוב על למטה, בסדר? לא רוצה לפגוע בשאלה שתוכלו לחזור עליה. שלוש כמובן לא שייך, כי זה תלוי מה אפשר לעשות עם הכסף, וזהו. עכשיו כמובן הכל פירטתי לכם פה. איזה נתון? <ש> בעייתי, <ש> נכון. כן, אם היה למשל נתון שאומר, החברה נוטלת התחייבויות כבדות ואין לה אופק לבצע השקעות רווחיות. אז אולי נקטין את ההתחייבויות. סליחה? החברה נוטלת התחייבויות רבות ואין לה אופק לבצע השקעות רווחיות. אז במצב כזה את לא יכולה להצדיק את טענה, את יכולה להצדיק את טענה שלוש, נכון? אם את רווחית, יש לך מלא התחייבויות שאת יכולה לפרוע. ואין לך מה לעשות עם הכסף. אבל זה כבר לחפור מתחת לאדמה, כרגע אני צריך נתונים. כלומר, המטרה של השאלה הזו לא הייתה להקיף באמת את כל מתווה השאלות ולמפות את הנקודות המרכזיות, אלא המטרה העיקרית, ואולי באמת אני ארשום את זה כסוג של סיכום לדיון הזה, שיחסים פיננסיים ברמת הסיכונים, אני בוחן אותם, א', ב... אני ארשום את זה, אל תדאגו, אבל אני בוחן אותם, א', ביחס לסקטור, וב' הם יכולים להעיד על סיכון פיננסי, אבל אני לא יכול לשפוט אותם ערכית, במובנים של יותר מסוכן זה רע. לא, ואם אתה לוקח סיכון מחושב, והשיפוט יבוצע לאורו, ואם יש נתונים ששוללים את הכדאיות וכולי, נתייחס אליהם בנפרד. אז בואו נבצע סיכום ביניים לשאלה. סיכום ביניים. תמציתי יותר. מה לבדנו מהשאלה? זו שאלה מרכזית מבחינתי. אז אולי נעשה את זה ככה. כתבתי את זה פה, הנה. עכשיו, בואו נרשום את זה פה, שטילינג קלאצינג, ונאמר. קודם כל, למדתי דבר מאוד נחמד, בהיבט ערך יעד ליחס d חלקי e, כלומר מה אני רוצה שיהיה היחס d חלקי e, ואמרנו אין ערך אחד ויחיד. אנחנו טוענים שהערך שאליו נשווה הוא תלוי בסקטור, תלוי בנסיבות, בסדר? ונוסיף כאן גם הערות. נבחן בעולם האמיתי, הערות סלש טיפים פרקטיים, נבחן הן את המתחרים בהיבט ערך היחס והסיכון אצלם, והן את ההצדקה ליחס. כלומר, האם ישנם פרויקטים רווחיים שממומנים ביחס הזה, או באמצעות ההתחייבויות וכן הלאה. מה, את הולכת להציג? היה לך בהצלחה. לא, באהבה, פשוט אמרו לך בהצלחה, אז אני מקווה שבאמת יהיה מוצלח. אוקיי, אז זה קודם כל. דבר נוסף שאני למדתי זה שהאם אני רוצה להקטין את היחס. זה גם קשור למה שאמרתי קודם, אבל אני רוצה לרגע להבין את זה קצת יותר. הקטנת היחס D חלקי E תמיד מקטינה סיכונים פיננסיים, כך זה נקרא. אבל לצד זה שהסיכון קטן, שזה goes without saying, אני טוען שאי אפשר לבצע שיפוט ערכי בדבר האיכות של ההחלטה או המדד, לפי הנתון הזה בפני עצמו. למה? כמו שאמרתי קודם. אם חברה מבצעת פרויקטים ופעילות רווחית באמצעות הכספים של שלוותה, ורמת הסיכון בפרויקטים יחסית נמוכה, כי כמובן להתחיל להמר בקזינו עם הכסף נשמע לי קצת בעייתי, בדרך כלל ההחלטה העסקית הנבונה תהיה להימנע מהקטנת האשראי וההתחייבויות כדי לאפשר את המשך הפעילות הרווחית. שוב, זה לא דיכוטומי, אני לא יכול להגיד את זה בוודאות, אני צריך הרבה מאוד אינפורמציה שבמסגרת שאלות בבחינה אי אפשר לתת, אבל הכיוון הכללי ברמות של הגט בהחלט יכול להיות. אז קודם כל אני לא יודע מה ערך היחס, דבר שני, אני לא יכול להגיד שאני שואף להקטינו. האמת שזה שני הדברים העיקריים פה. יופי. עכשיו אני רוצה להציג כאן עוד שאלה, אחרי ההצלחה הגדולה בשאלה הקודמת. שאלה שתהיה פרי מוכריה קודח, אבל היא די מייצגת. <אח> בחברת גל רוט בעם, בסדר? היקף ההתחייבויות גדל בכל אחת מחמש השנים האחרונות ב... נעשה את זה... עשרים אחוז. בסדר? בכל שנה ביחס לקודמתה. בסדר? נניח ההתחייבויות היו 100, הפכו להיות 120, הפכו להיות, לא יודע כמה זה יוצא, 144 וכן הלאה וכן הלאה. כל שנה 20 אחוז אחרי היותר מהשנה הקודמת, בסדר? ההון העצמי גדל בכל אחת משנים אלו ב-15 אחוז. יופי. העלייה בהון העצמי נובעת מרווחים שנצברו בחברה בשנים אלו. יופי. לפניכם מספר טענות, <סיע> ונציין זאת כך. טענה אחת, כלומר, <סיע> <אז> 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 על פי ההגדרה, נצפה שערך היחס D חלקי E, ‫התחייבויות ביחס להון בחברה, יגדל בחמש שנים אלו. טענה שתיים הנתונים בחברה תומכים בטענה, ‫לפיה הסיכון הפיננסי בחברה יורד עם הזמן. טענה שלוש מוטב לחברה לפעול בהמשך הדרך להקטנה משמעותית של ההתחייבויות. וטענה ארבע, הצבירה העודפת של התחייבויות, כלומר, עלייה בהתחייבויות שגדולה מעלייה בהון העצמי באחוזים, משקפת או מהווה נורית אזהרה חמורה לגבי התנהלות החברה. ואם נתתי דבר כזה, אז על פי רוב, לאחר מכן אני מציין, הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות, הם או הן. א', טענה אחת בלבד, ב', טענה אחת ושתיים, ג', טענות 1 ו-3, ד', טענות 3 ו-4, ה', טענה 4 בלבד, ואני יכול לתת עוד כל מיני וריאציות, אנחנו כמובן נדון בכל טענה בנפרד, אבל ככל שתהיה שאלה כזו, על פי רוב האופן שבו תישאל, יחפוף. הדבר הזה יחפוף או יחפוף? יחפוף? יחפוף. יחפוף, בטוח? לא יחפוף? טוב. אני לא חופף. טוב. עכשיו אני יכול גם uh, לעצור רגע כדי לתת לכם uh, לחשוב על הטענה או הטענות הנכונות, לא צריך לבחור דווקא בהיגד, אלא פשוט לחשוב על כל uh, טענה בנפרד, קצת בעצמכם איזה כמה שניות. חלק, גם מי שכותב אולי ייתן לו לכתוב, מי שכבר כתב אז יוכל לחשוב, מי שאוכל מעדן הגולן יוכל לאכול מעדן הגולן. Uh, ונחכה איזה דקה. אוקיי. Okay. אז לאחר שכל החבר'ה פטרו, הגיע הזמן לחשוף את הממצאים שלנו, האחד אחרי השני, כל דבר דבור על אופניו, זה נקרא. אז טענה מספר אחת, האם לפי ההגדרה, כשהמונה, להלן התחייבויות, להלן D, גדל ב-20%, והמכנה, להלן הון עצמי, להלן אי, גדל גם הוא, אבל ב-15% בלבד, האם מתמטית היחס גדל? זה נכון? כן. יכולתי כן. להגיד, שי, זה לא נצפה, זה בפועל. בסדר, אבל כוונה היא, זה הגיוני, שאם אלה השינויים, זה מה שאני רואה ומתבטא גם ביחס. אז טענה אחת נכונה בפני עצמה, בואו נראה בסוף את העניין. הסברים, טענה אחת נכונה, כמובן, שכאשר המונה, ההתחייבויות, גדל בשיעור גבוה יותר מאשר המכנה, ההון העצמי, הרי שהיחס ביניהם יגדל עם השנים על פי הנתון. יופי, זה לגבי טענה אחת. טענה שנייה אומרת, הנתונים בחברה תומכים בטענה לפי הסיכון הפיננסי בחברה יורד עם הזמן. מה דעתכם? האם הסיכון הפיננסי יורד? ואז אנחנו אומרים, טענה שתיים. לפני שנכריע, אנחנו נבוא ונאמר. היחס d חלקי e למעשה בוחן על את התשובה לשאלה כמה שקלים של התחייבויות נוצרו בגין כל אחד ש"ח של הון עצמי. כאשר היחס עולה, המשמעות היא שהמימון בחוב הוא בהיקף יחסי, גבוה יותר, מה שמעיד על סיכון גבוה יותר בחברה, סוג סיכון שאנו קוראים לו סיכון פיננסי. לכן, במקרה הזה, שיש לנו נתונים שתומכים בהבנה ש-D חלקי E, מה איתו? גדל או קטן? גדל, אז האם יש מקום לטענה שאומרת, שהסיכון הפיננסי בחברה יורד. לא. בסדר? טעני, שלוש, מוטב לחברה לפעול בהמשך דרכה להקטנה משמעותית של ההתחייבויות. הטיעון הזה מדבר בשפה של הטיעון המקביל של הדירקטור משאלה קודמת, שאמר, וואו, איזה יחס, לא מתאים לי, ברור שחייבים לפעול חזות הכל, להוריד התחייבויות לפני הכל. ומה אנחנו אמרנו? זה הרבה יותר רחב מזה לצערנו. כשאני מסתכל ספציפית על מימד הסיכון, צודקים. הסיכון גדל כשיש יותר התחייבויות, כי אם תקרה קטסטרופה, את ההתחייבויות הכבדות יותר עדיין צריך להחזיר. אבל זה לא אומר שתמיד הסיכון הוא מיותר, צריך לשאוף להקטין אותו, זה לא משתלם. מאוד תלוי בנסיבות ובפעילות. נסיבות ופעילות שאין לי נתוני שאלה לגביהן. ולכן, טענה שלוש, היא שגויה. למה? למרות שהסיכון הפיננסי גדל, בהחלט ייתכן, אין נתונים שיכריעו כמובן, שהוא מוצדק. הרי הדבר תלוי ברמת הסיכון המקובלת בענף, בתנאי החוב, ריבית גבוהה ונמוכה, אל מול רווחיות. הפרויקטים המבוצעים באמצעות המשאבים שנתקבלו כחוב. בסדר? קיצור, חסרים נתונים. בואו תגיד לי מה אתה עושה, אגב, זאת תהיה השאלה שלך, מנכ"לית. אתה אף פעם לא תגיד לי, תחזיר מהר את החוב. תגיד, תגיד, מה אתה עושה עם הכסף? שילמה כל כך הרבה חוב. ואם התשובה שתקבלי לא תישא בעינייך, כי הרווחיות לא מספיק טובה, כי המיזם הוא מסוכן מדי, כי זה לא תואם את האסטרטגיה, הנה, האסטרטגיה בשבילך. אסטרטגיית הצמיחה ארוכת הטווח של החברה, וכן הלאה, אז תוכלי להגיד. אולי במקרה הספציפי הזה ראוי להיות שמרני יותר. אבל אולינול, סתם להיות דיכוטומי ולהגיד, יותר סיכון פיננסי זה רע, בלי לשים לב לכל הנסיבות, סופר בעייתי. זה כמעט כמו להגיד, ברמה מסוימת, זה לא אותו דבר, לאכול מלא פסטה בלילה זה רע. לא נכון אם אתה רץ מרתון יום אחרי, יש דבר כזה, קוראים לו העמסת פחמימות, הכי רץ מרתונים. אוקיי. <tastem Eleganidas> okay. טענה ארבע ואחרונה, מדברת פחות או יותר באותה שפה. טענה ארבע אומרת שהצבירה העודפת של התחייבויות, כלומר עלייה בהתחייבויות שגדולה מעלייה בהון העצמי, היא מהווה נורית אזהרה חמורה. לגבי התנהלות החברה, זה מה שהטענה אומרת. והאם זו מהווה באמת נורית הזרה? שוב, זה מדבר באותה שפה של טענה שלוש. לא, התחייבויות זה רע, התחייבויות זה השטן. במקרים מסוימים, כן. אם את בתעשייה מאוד מסוכנת, אם הכספים הולכים להרפתקה לא מבוססת, אם את מסתכנת בחדלות פירעון מרוב שההתחייבויות כבדות, אבל מפה ועד לבוא ולהגיד ש... תמיד הצבירה העודפת הזו יותר התחייבויות באופן יחסי, בלי קשר למה אתה עושה עם הכסף, בלי קשר לזה שעובדה שאתה רווחי וכן הלאה, אתה אומר שיש כאן נורית אזהרה חמורה. גם תשימי לב, לידי, שבגלל שאני רוצה להיות יחסית פתיר בלחץ של מבחן, אז על פי רוב, אתם לא תראו משפטים כמו ייתכן שאולי כתלות בנסיבות, אתם מבינים? כי אין לזה סוף. ואז זה מתחיל להתחכם too much. אנחנו, בהיעדר נתונים רחבים שיאפשרו לנו על אנליזה משמעותית, פחות נעסוק בקורס הזה, אין מה לעשות, זה מגבלות יריעה, לואיזה. אנחנו פחות נעסוק באיך אני בא ומנתח את מכלול הנסיבות הרלוונטיות במקרה הזה. אנחנו בעיקר נדע אילו שאלות לשאול עתידי מנכ"לית. אז גם אם אני לא יודע לספק תשובה או קנה מידה, חד משמעי, לטוב או לא טוב, כשאני משתתף בישיבת הנהלה, ומראים לי שהמנוף גדל, עצם זה שאני שואלת, רגע, אבל הסיכון פה עלה, מה מצדיק את זה? בום, עשינו עבודה. אתם מבינים את האני מאמין של הקורס? זה המקום לתרומה שלו בעיקרון. אוקיי, אז טענה ארבע נכונה? לא. טענה ארבע שגויה. גם טענה זו כקודמתה מניחה באופן שגוי, ש... להקטין התחייבויות זה תמיד רצוי, וכמובן, זה לא נכון. ראו הנמקה, כדי לא לחפור יותר מדי, לטענה שלוש. נכון? כי זה אותו רעיון. מה אתה עושה עם הכסף? באיזה ענף? הסיכון שאתה מוכן לשאת בו? צ'יקי צ'יקי? לקה לקה? סטמינה, אה אה, כל הדברים. יופי. כולכם בים, מה אתם אוכלים? עוד בננה. אוקיי, אוקיי. שאלה אחרונה להיום, goes like that. נכון, רק טענה אחת נכונה, באמת לא סימנתי את התשובה הנכונה, זאת תהיה תשובה א'. נצהיב את האלף, והנה שאלה בסגנון אמריקאי שלוש, והיא אומרת את הדבר הנחמד הבא. <coughs> ככה. חברת נקניקי העיר בע"מ הציגה את הנתונים הכספיים הבאים. היה טוב? אה, זה לא היה פרזנטציה? מראה כאן, הנה, שנה, התחייבויות והון עצמי. ו-2017, 2018, 2019, 2020, 2021, התחייבויות 500,000, 520,000, 580,000. שש מאות אלף ושבע מאות אלף, בסדר? ההון העצמי היה ארבע מאות אלף, עלה ל מאות אלף, עלה ל מאות אלף, עלה ל מאות אלף, ועלה ל מאות אלף. יופי. עכשיו אנחנו באים ואומרים, בנתונים אלו ניתן לקבוע כי א', הסיכון הפיננסי בחברה, בהתאם למדדים שהוגדרו בקורס, הולך וקטן עם השנים. ב', ייתכן וניתן להצדיק... לא, לא נעשה את זה, לא, לא נקרא אתכם הפעם. נכון. אולי ניתן את זה באיזה שאלה אחת שלא תקבל מאה. אבל בגדול, הסיכון או היחס t חלקי e בחברה, מעיד על כשל מהותי בהתנהלתה בשנים האחרונות. הלאה, לא ניתן לחשב בחברה את היחס, נעשה את זה, e חלקי a, כלומר, היחס בין העון העצמי לסך הנכסים, ד', לפי היחס E חלקי A, הסיכון בחברה קטן עם הזמן, ‫הסיכון הפיננסי, ולפי היחס D חלקי E, הסיכון גדל, כך שלא ניתן לקבוע את כיוון ההשתנות בסיכון הפיננסי. וכמובן, יש יותר מתשובה נכונה אחת, שזה הכי מגעיל שיש בבית ההיגדים, נכון? אולי מגעיל, אולי לא, אני לא יודע. הוא מגעיל או לא? מגעיל. עכשיו, אפשר לייצר פה פתרון יחסית אינטואיטיבי, אבל אני תמיד אומר, אם יש לי מספרים בשאלה, שמאפשרים לי לחשב את המדדים כהווייתם, בהרבה מקרים, תלוי בסטודנט, יותר נוח, פחות מטריד, להשקיע כמה שניות בשאלה, לחשב, זה לא חישוב בשמיים, לראות מה הממצאים, ואז לשפוט אותם בהתאם להגדרות הבסיסיות שהבהרנו. אז בואו נחשב בתור התחלה את שני היחסים, D חלקי E ו-E חלקי A, עבור כל אחת מהשנים הנדונות, בסדר? כדי להקל על הדיון, נחשב את שני היחסים הפיננסיים, התחייבויות ביחס לנכסים D חלקי E, וכן הון עצמי ביחס לנכסים EA ספורטס. עדיין הם אומרים it's in the game בתחילת הזה? אתה יודע שזה ישן זה, אחי? אני מדבר איתך על פיפא 97, אחי, פיפא 90 ואפילו היה לפני זה. כן, פיפא 97. שחקני הכדורגל היחידים שאני מכיר, כי אני לא חובב כדורגל, זה מי שהיה בוולד קאפ 98. אז אני רושם כאן. למה מחקתי? אני לא צריך למחוק. חייבויות הון עצמי. Insert rose below. ונחשב, יאללה, בכיף, D חלקי E, ואמרנו E חלקי A? נראה לי שכן. שלוף לך את המחשבון, שלוף תעשה לך המון, טיטאריטה, טיטה, טירה, טיטה. את המחשבון הוא שולף, את המחשבון הוא אוהב, טיטאריטה, טיטה, טיטה, טירה. אני עושה דברים, כן? אבל זה לא מסובך מה שאני עושה, נכון? ההתחייבויות זה D, נפלי לרשום פה שלכם כיף. העון העצמי זה E. היחס ביניהם, אחים ואחיות, ידידים וידידות. 580, נחלק ב-600. קיבלתי איזה 0,967. נעשה עוד 600, נחלק ב-50. יצא לי כמעט 92, 3. קחתה שבע מאות, עלי ותשע מאות, טי טרי טרי, אה, שבע תשיעות. זה שיטילי קלצין קלוצין. וואו, אתה יורט, אתה יורט עם הזמן, אוקיי. בואי נראה, הם מדברים באותו כיוון, ואז נוכל להכליל את המזכירה. סיכון פיננסי אומר, מה היכולת שלי להעריך את יכולת החברה לעמוד בתקופות משבר? אינדיקטורים שעוזרים לזה הם, בסדר? ויש עוד אינדיקטורים שאנחנו לא לומדים כמובן. E חלקי A, אני לא יכול לחשב את E חלקי A, כי אין לי את הנכסים. תעבר! תחבר אותה איתך, חבר. תגיע די מהר לאי של A. תבדקו אותי אבל. תגיע די מהר. יא נקניק בקה. בוא נעשה חבר. חבר אותם עכשיו, תהיה חבר. נעשה 500 יצא, חלקי נקודה. 0 נקודה, זה יצא 0.49. נכון? כן, משהו כזה. ו-600 חלקי 1180 חבר! 0.51 בערך. אבל אני אעשה את זה באחוזים, יותר טוב. אמרנו שזה באחוזים, אני אוהב את זה. די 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 חבר! איזה כיף לך להיות חבר! ואחרון. וואו, פשוט מדהים. אז אני רק ארשום, כי אין לנו זמן לזה, לגבי אופן החישוב, ראו תרגיל מלא למעלה עם הגדרות היחסים. באופן כללי, לגמרי ניתן לראות שלפי שני המדדים, חלה ירידה בסיכון הפיננסי, נכון? למה? d חלקי e יורד, ו-e חלקי a כהגדרתו עולה, בסדר? מהסיבה הזו אני כמובן לא יכול לטעון, לדעתי עכשיו אפשר כבר לדבר באופן מלא על כל ההיגדים, כעת נדון בהיגדים. יאללה. א', הסיכון הפיננסי בחברה קטן, כן, לפי שני המדדים. גט ב' היחס D חלקי E מעיד על כשל מהותי. זה בעייתי בשני הקשרים. הוא שגוי. אין משום שהיחס דווקא קטן, ולכן ‫האיתנות הפיננסית עולה, או הסיכון הפיננסי קטן, והן משום שזיהוי כשל מהותי בהתנהלות, לא ניתן לזיהוי על בסיס ערך יחסים אלו בלבד. צריך לשאול כאמור שאלות קשות, כמו מה הנסיבות, מה זה משרת וכן הלאה. אני לא חוזר על כל החפירה, אבל עברנו את זה קודם. ‫היגט ד' שגוי, כי אמרנו, שני סוגי היחסים מצביעים על ירידה בסיכון הפיננסי, ולכן התשובה המגעילה שיש יותר מתשובה אחת נכונה, לא מתאימה. לכן, או לנעול התשובה הנכונה,

Yeah, right. <laughs> נכון, אלא אם, כן אם כן אני ממש דוחף אותך לשם. חברה לקחה הרבה התחייבויות, והפרויקטים הם לא רווחיים, והריבית היא מאוד גבוהה, והיו, כן, והיו התראות, והיו זה, אני לא, אני לא אקח מקרי ביניים, כי באמת במציאות העסקית, תמיד אתה, יש לך התחבטות מסוימת, האם זה באמת ראוי בנסיבות המקרה, האם לא. אז אצלנו בקורס ברוב המקרים זה יהיה חסר מידע נוסף, אם אני אתן לך מקרה מאוד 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 קיצוני, אני פושינג אובר דה אג' כדי שתהיה לך החלטה דיכוטומית, כי את חייבת החלטה לטובת הבחינה. <laughs> כן, גימל לא שייך, נרשום. אין מה לדבר עליו כל כך, אבל... יופי. זהו. אז בעצם עם האיתנות הפיננסית אנחנו סיכמנו וסגרנו more or less ואנחנו מתחילים לעבוד על היבטים רחבים יותר. אתם רואים, לאט לאט מתחילים לקמפל פה את הרעיון של התמה של הקורס. יחסים, משמעויות, מגבלות, אינדיקטורים, אלו שאלות לשאול, חישובים בסיסיים, פרשנות, התמה הזו, התהליך הזה הולך להימשך לנו גם על השיעורים הקרובים. אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית. עמידה משמעותית לנוכחים באולפן, שלכם הכי טוב שאפשר, ויום שקט ונטול בלאגן. <תודה>